יוצאת להתקפה שלה, אז נעשה סדר קצת בחילופים של הפועל ירושלים. מה שזלקה לקורה ופנימה, זה 3-0. כל אחד מהשערים כאן בצבע אחד יותר יפה מהשני, ובסיום המשחק אנחנו נבקש מכם להצביע מי השער היפה ביותר שנכבש כאן. ולמכבי נתניה שער, לא צריך כרטיס אדום, יש למכבי נתניה שער, שער ענק של תומאסי, איזה שער גדול מהכדור הרחוק. קפטן אז שתום בן זקן הוחלף, גיל כהן נאבק שם עם חביב עלה ובא לחטוף את זה קנן, תראו מה הוא עושה, הנה קנן, הנה קנן, הנה קנן, שר. הנה מוחמד קנן! זה מתחיל בחטיפת כדור ומסתיים ב-1-0 למצמח אשדוד, פעם שביעית העונה, מוחמד קנן, דקה 76, חוגג וכובש לזכות האשדודים. נצחה שם את הפועל חיפה, והוציאה 1-1 מאוד מכובד מול מכבי חיפה. וואו! איזה גול של מקסים פלקוצ'נקו! חדרה עולה ל-1-0! איזה תוצר! אני לא מנקה את יונתן שבי מהשער הזה, אבל קודם כל אני נותן את כל המחמאות, את כל המחמאות לפלקוצ'נקו שמניף את הרגל ויש לו בעיטה, הוא לא תמיד מנצל אותה. הפעם הוא עושה את זה במדויק, בחצי גובה. מוריד את זה איכשהו לשבירו שמשתחרר ושבירו שר. עושה את האחת אחת איתמר שבירו עם ביצוע גדול, איך הוא מוריד אותו האחת אחת, ותראה כמה אכזרי המשחק הזה, כמה אכזרי המשחק. שחר מצד פה. אחד עידו שחר במצב אדיר להכפיל את היתרון של מכבי פתח תקווה,